שאנחנו כולנו אנחנו בחרבות בסנדלים שלוש, אותו ים בשנת 2008 כבר. זה לבואו לצחזים. וואו. זה מגניב, כבר יש פה מלא דברים חדשים. לפחות צבע סגול. אז זה לא ממש אכפת לי, אני. אוקיי, זה שיער מגניב, אז נשתמש בו. קח את הצבע הזה. על השיער הכל כבר וזה שמיץ אני אוקיי, אז הכל פה כבר מוזר יחסית. יש לך פה משהו זור לא? לא. אוקיי. קניתי כבר המסך פה. איך קונים את זה? אני רמה נמוכה מדי. אוקיי, אחד. זהו אני מניח. רואים ששינו את המשחק ובואו נעשה איזה קרב. זה נגדו. יאללה הכי פחות מפחיד. וואו. אני כושר מחטיא. ניתן לו לחיות, יאללה, בוא ניתן לו.
נלחם גם נגדו. דומים שערועים לפי הזה גם אותו צפר או וואו חסר אותי יש אין אחי בוא ניתן מצב לא טוב וחיסל אותנו יש הוא לא הרג אותנו טוב, אני חושב שפה אני אסיים את הפרק, לא ממש אהבתי את המשחק הזה, וזהו. תודה שצפיתם, ואני אפגש בפרק הבא, ולהתראות, יאללה ביי.